יש לנו פה שאלה מעניינת. מה הקדוש ברוך הוא הרוויח, כביכול, מזה שנחרב בית המקדש ועם ישראל הלכו לגלות? אז היינו בגלות, ומה? אנחנו רואים שחזרו מהגלות, אז המצב היה יותר טוב, שהרוחני של עם ישראל? לא. כל פעם בגלות היה עוד ירידה ועוד ירידה, וחזרו, והתחילה המדינה עם הציונות, שגם כן כביכול נגד הדת, ומאז ועד היום כל הזמן יש ויכוחים, וכל אחד דוחף ומושך לכיוון שלו, וצועק על השכן שלו, וכו' וכו'. אז מה יצא לנו מכל זה? אז התשובה הפשוטה, לפי מה שאני מבין מהאריזל, וגם כתבתי את זה גם כן בהקדמה של הסידור של החגים של פסח וספירת העומר, מה שזה בנוי על מה שכתוב, גם רבי נחמן גם כן מדבר על זה, כתוב בגמרא בפסחים לא ירדו ישראל לגלות אלא שהתווספו עליהם גרים, נכון? אז מה זה הגרים? זה בחינה של הניצוצות של הקדושה שנפלו לקליפה, נכון? אז הרי זה לא אומר את זה בשאר הפסוקים על גלות מצרים, שאנחנו יודעים שגלות מצרים זה אהב לכל הגלויות. הוא אומר, למה בני ישראל ירדו למצרים? בגלל שהיה שם ניצוצות של האדם הראשון, נכון? אז ירדו לשם ללקט את הניצוצות של האדם הראשון, מה שנפל לשם, וגמרו לאסוף את הניצוצות משם, אז יכלו לעלות משם, נכון? אז למעשה, מה אנחנו רואים בתוך ההיסטוריה של העולם? כן, כמובן שיש כל מיני דברים דקים שצריך לעיין בהם, כן, כל דבר ודבר, אבל בגדול, כן, נגיד, עם ישראל היו בבבל, כן, אז מתי זה היה שעם ישראל היו בבבל? כשבבל היה ושלטו על העולם בעצם, כן, הם היו האומה החזקה של העולם, אותו דבר כשהיה במצרים, כשעם ישראל היו במצרים, אז מצרים שלטו על העולם, בבבל, בבבל שלטו על העולם. נגמר מה שנקרא תור הזהב של בבל, ירדו למטה, אותו זמן זה היה מתי שעם ישראל יצאו משם. היום כמה יהודים יש שם באיראן? יש שם עדיין, אבל מעטים. אותו דבר ככה בספרד, אותו דבר ככה וכו' וכו' וכו', כל המקומות שעם ישראל היו בהם. אז בפשטות נמצאים באותו מקום, עם כל הסבל שעוברים באותו מקום, גם המצוות שעושים באותו מקום, אבל גם הסבל שעוברים באותו מקום, אז זה, יש בזה צד של בירור הניצוצות, כן? אז כמובן שכמה שאנחנו יותר מתחזקים בעבודת השם ומצוות בכוונה וכו' וכו', משקיעים בעבודת השם שלנו, אז הדרך של הבירור של הניצוצות זה ברחמים. כמה שיש יותר עצלנות וכל מיני דברים פחות נחמדים, אז הבירור של הניצוצות זה על ידי סבל, שם ירחם. אבל בכל אופן, איך שיהיה, ככה או ככה, הקדוש ברוך הוא חפץ להגיע לתיקון השלם, אז הבירור של הניצוצות צריך להיות באיזשהו אופן, או ככה או ככה, אבל יהיה בירור של הניצוצות. אז הניצוצות מתבררים. וככה כל יהודי הוא כמו מגנט כזה, ששואב אליו את הניצוצות איפה שהוא נמצא. אז נמצאים במקום מסוים, אז יש לאותו מקום, לאותה אומה יש להם כוח, והם עולים למעלה ושולטים על העולם, ויש להם ככה זמן של הצלחה. ואז נגמר הבירורים, ניסו כל הבירורים, אז גם יורד להם ההצלחה שלהם, וגם עם ישראל גם כן יוצאים משם. אז מה יצא לנו מכל הגלויות האלה? יצא לנו שכל הבירורים האלה, כל הניצוצות האלה, מתאספים ביחד. אז אנחנו עדיין בתוך התהליך, כן, אנחנו רואים שזה עדיין יש הרבה יהודים בגלות. לא יודעים בדיוק כמה, אבל בפשטות זה כנראה שיש יותר בגלות מאשר שנמצאים בארץ ישראל. אז זאת אומרת, המהלך הזה הוא עדיין קיים, כן? עכשיו, שאלה, האם זה כל העניינים האלה של הגאולה שאנחנו מדברים כל הזמן על, כן, שיבנה בית המקדש עכשיו, ושמשיח עכשיו, ועכשיו, עכשיו, עכשיו, זה, האם יש מצב כזה של, כביכול, שמגיע משיח ועושה איזשהו, לא יודע מה, ברכה, קריאת שמע, לא יודע, קבלת עול מלכות שמיים שעכשיו הוא בבת אחת אוסף, מלקט את כל הניצוצות מה שנשאר שם בכל הגלויות, אוסף את כולם בבת אחת לפה, וזהו, נגמר כל המהלך. שאלה, או שלא, או שזה צריך לעבוד אחרת, שכל יהודי אוסף את הניצוצות לפי היכולת ולפי הנשמה ולפי הזמן והמקום וכו' וכו'. ולאט לאט מתאספים, מתאספים, מתאספים,
שרי עשרות, שרי חמישים, וכולי וכולי, עד שזה מגיע לבחינה כזאת של מנהיג הדור, שהוא כביכול יכול באמת לאסוף וללקט כל הניצוצות ולחבר אותם לשורש שלהם. כלומר, אם הבנתי ממך נכון הרב, אתה מתכוון שכאילו כל דור כאילו כמו עשו איזו עבודה של בירור ניצוצות, שמו את זה באיזו כספת מסוימת, ואז מגיע המשיח, לוקח את כל העבודות ובונה עם איזו קומה שלמה, והגיע גאולתכם, ענבים ענבים. משהו כזה. זה לא, אני לא אומר שזה בדווקא חייב להיות ככה, אבל זה פחות או יותר הכיוון שלנו. ולנו, כן. בתוך הגלות, אנחנו לא רואים את האספה הזאת, אז אנחנו רואים רק כאילו את הגלות אין לנו את הראייה הרוחנית של מתי הניצוץ עלה, כן? אריזל היה יכול להגיד לתלמידים שלו, יש לך ניצוצות כאלה שאתה יכול להרים, עכשיו אם תעשה את התיקון הזה, תעשה את התנית הזו, תעשה את הייחוד הזה, אז עכשיו תרים את הניצוצות האלה. אנחנו אין לנו את זה, אז אנחנו משתדלים לעשות מה שאנחנו מצליחים, כל אחד לפי הכוחות שלו, ומקווים שכל הניצוצות, מה שיכול לעלות, עולים. אילו לא נחרב בית המקדש, זה הכל היה מתוקן מכאן. אם לא היה נחרב בית המקדש, אז לפי מה שאני מבין, לא היה אפשר לאסוף את כל הניצוצות האלה בלי שיהיה חורבן ובלי שיהיה גלות. ולכן היה צריך להיות שיהיה חורבן וגלות. אבל טוב, זה חוזר לעניין הזה של הידיעה והבחירה, אם היה אפשר אחרת. הנטייה שלי זה להגיד שלא היה אפשר אחרת, וכל מה שקרה זה צריך היה דווקא להיות דווקא ככה. בסדר, אז חוזרים עוד פעם לכל השאלות האלה של של הבחירה החופשית, אני לא רוצה לחזור לזה, אבל בכל אופן, זה בפשטות, כפי אני יודעתי, היה הסיבה הפנימית של החורבן בית המקדש, חוץ מזה שהקדוש ברוך הוא גלגל חובה לידי חיה והיה שם כאילו אבון הדור וכולי, אבל חוץ מזה, סיבה השורשית זה שיש ניצוצות שצריך להעלות אותם. אז הקדוש ברוך הוא ידע שכל זמן שיש בית המקדש, אז עם ישראל נשארים לידו, נשארים בארץ ישראל. ולכן היה צריך להיות שיהיה חורבן, כדי שיהיה גלות, כדי שיאספו את הניצוצות. שיהיה תודה שמיים.